בעקבות עצמה. מחר את מחזירה אותו, מבקש סליחה, גם מהמורה וגם מהכיתה. מחר את מחזירה אותו. לא. הבת שלי לא גנבת ולא שקרנית. הסיפור הזה נגמר מחר. לא עושים דברים כאלה. למה לא ביקשת ממני? אני רוצה להשאיר אותו. אנחנו נקנה לך חוגר חדש. מה עוד? זה לא שמתך. זה קרה בטעות. אני אשמה. זאת אני אשמה. סליחה, ילדה שלי. סליחה, קטנה שלי, אני כל כך מצטערת. אני כל כך מצטערת. סולחת לי. סולחת לי.